בתכלס, מתי שהגוף שלנו נמצא במצב של תחת איום, אז הוא מתכווץ והוא מוכן לקבל עכשיו איזושהי פגיעה והוא דרוך. אוקיי, אבל מתי שהגוף שלי במצב של רגיעה, אז הוא רפוי והוא יכול לרפא את עצמו. ומתי שמגיע כאב לגוף, הגוף לא יכניס אותנו למצב של כאב ולמצב של חוסר תפקוד מתי שהוא חווה איום. מה שגורם, מתי שאנחנו רואים את הכאב ורוב המוחלט של הכאב ושל הסימפטומים מגיעים דווקא בשלב הריפוי, זה חלק משלב ההחלמה של הגוף. הרבה פעמים אנחנו תופסים כאב או מחלה או סימפטום גופני כמשהו שמייצר כבעיה. אנחנו חווים את זה כמחלה, אנחנו חווים את זה כבעיה, שעכשיו צריך ללכת לרופא ולטפל ולמדוד חום ועל ההיסטור שבתחס כל מה שהגוף עכשיו עובר. זה תהליך מאוד חיובי של ריפוי. ואם אני מפרש את זה בצורה כזאת שזאת מחלה ושזאת בעיה כמו שחינכו ולימדו אותנו לחשוב, אז הרבה פעמים זה מגיע עם עוד יותר פחד ועוד יותר סטרס, שזה רק מעצים את הסימפטומים ומגדיל את הקושי ומגדיל את חוסר הוודאות ומגדיל גם את חוויית חוסר האונים, ואז אני פחות במקום שמאפשר את הדבר הזה ואני סובל יותר. אבל אם אני מבין שרגע, אם עכשיו אני חווה כאב בגוף שלי, אם עכשיו אני חווה איזשהו סימפטום גופני, אם עכשיו אני אפילו חווה איזושהי התכווצות או כאב או משהו מסוים, אם אני מבין שכרגע הגוף שלי עובר ריפוי, כרגע הגוף שלי עובר החלמה, זה דבר טוב שקורה לי, ואני מסכים לקבל את זה ולהרפות לתוך הדבר הזה, אז הכאב עובר הרבה יותר מהר, והתהליך הזה הופך להיות הרבה יותר קל ופשוט ונעים.